מאוד מאוד דק של בין ליפול לבין להרוויח. בסוף, רק מי שבאמת נמצא בתוך העולם הזה, ברגע שהוא נכנס להתחיל לראות דירות, פרויקטים ודברים כאלה, הוא מבין שיש בעולם הזה הבדל מאוד מאוד דק של בין ליפול לבין להרוויח. פה נכנס בדיוק המקום שלנו שאמרנו, לא רק שאנחנו רוצים להרוויח, אנחנו באמת רוצים לגדול. והאמת שאנחנו לא חשבנו שזה משהו שנעסוק בו בחיים. זה פשוט משהו שהוא נהיה התאהבות ודבר כל כך גדול, כי אמרנו, בוא נעבדנו כל החיים כל כך קשה, כמה עבודות במקביל, השקעת נדל"ן אחת חכמה יכולה להקפיץ אותך 10 שנים קדימה, ואנשים לא מודעים לזה, שזה מה שהכי מטריף אותנו. אני חושבת שאנחנו כל כך מצליחים, כי אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים משליחות. אנחנו התחלנו כזוג צעיר, באמת עם הון עצמי, שפשוט רצינו לגדול ולא ידענו איך. ובגלל זה אני חושבת שאנחנו כל כך מצליחים בזה, כי ברגע שאתה עושה דברים מהלב ומהנשמה, אתה עושה אותם באמת משליחות אמיתית, שאתה רוצה לעזור לבן אדם אחר, שאתה רוצה לגרום לבן אדם אחר שיגיע לנקודה שאתה הגעת. במיוחד כזוג צעיר היום, להתחיל את החיים, הנקודת פתיחה היום היא מאוד מאוד קשה לזוגות צעירים. ואני כל הזמן אומרת, יש לנו תרופה ביד שאנחנו נותנים לאנשים ואנחנו יודעים איך לקדם אותם קדימה. זה מרגש אותי כל פעם מחדש שאנחנו מלווים אנשים ועושים את זה בצורה הטובה ביותר.